אני רוצה לצרף לדיון הזה את עורך דין אהרון גרבר, מסגן ראש המחלקה המשפטית וחוקר בפורום קהלת. שלום, אדוני, תודה שאת מצטרף אלינו. שלום לך ושלום לכל הצופים. בוא נדבר על המכתב שאתם משגרים אתמול, ואם אני לא טועה, אתם גם עובדים על עתירה בנושא הזה. כן, אז אנחנו באמת אתמול שלחנו מכתב שבעצם מנסה להתריע שיש צורך דחוף לבחון את ההשפעות של חוק יסוד משאל עם על כל ההסכם הזה. בניגוד להסכמים שהיו בעבר במים הכלכליים של ישראל ב-2010 עם קפריסין או דברים אחרים, מאז 2014 יש במדינת ישראל חוק יסוד משאל עם שאומר שבמידה ורוצים, ממשלת ישראל רוצה לחתום על הסכם שלפיו המשפט השיפוט והמינהל של מדינת ישראל לא יחול עוד על שטח שהוא היה חל בו, הדבר הזה מחייב הצבעה בכנסת עם רוב ומחייב גם משאל עם, אלא אם כן יש 80 חברי כנסת שתומכים בהסכם כזה. כן, אז אתה אומר... למיטב ידיעתנו, הדבר הזה לא נבחן, ויש צורך לבחון את זה, מכיוון שיש חוק מפורש במדינת ישראל, עוד משנת 1953, חוק השטחים התת-ימיים, שקובע ששטח של מדינת ישראל, כולל גם את קרקע הים והתת-קרקע של שטחים תת-מימיים, גם אם הם במים הכלכליים של ישראל, ולא במים הטריטוריאליים, שזה המים שקרובים יותר. אתה אומר מבחינה חוקית, אם יאיר לפיד ראש הממשלה רוצה להעביר הסכם כזה של ויתור, על מים טריטוריאליים, הוא מחויב לכנס את הכנסת רוב של 80 או משאל עם. זה על פי חוק. על פי חוק, לוותר על שטחים במדינת ישראל שיש בהם משפט שיפוט של מדינת ישראל, זה מחייב הצבעה בכנסת ומשאל עם. יש כאן שאלה שאפשר לדון בה, שאלת משמעות המים הכלכליים, זה לא מים טריטוריאליים, אלה שני מושגים שונים. יש מים שצפותים למדינת ישראל, ויש מים כלכליים. אבל כן, כמו שאמרתי, יש חוק מפורש, שמסביר שהמים וקרקעית הים, גם בשטח הכלכלי, ולא בשטח שצמוד לחוף, זה שטחי מדינת ישראל. כן. אז זה לכל היותר, לכל הפחות, זה מחייב דיון בשאלה של תחולת חוק יסוד משאל עם, דבר שלא קרה, ויש סיבות מאוד מאוד טובות לחשוב, כן, שחוק משאל עם חל גם על ההסכם הזה. ואתם מתכוונים להתנהל משפטית עם הדבר הזה עד הסוף? כן, פנינו בשלב זה לראש הממשלה, לראש הממשלה החלופי, כיתבנו את היועצת המשפטית לממשלה, אנחנו מקווים שנקבל תגובה, ואנחנו נשקול מה לעשות, ונראה מה תהיה התגובה, או אם לא נקבל תגובה, ונחליט איך להמשיך. נעקוב בדריכות. תודה רבה, עורך הדין אהרון גרבר, תודה שעלית אלינו.